שלום לכולם, אני תמיר גפן מ-ALM טולבוקס, ואנחנו מתמחים בתהליכי פיתוח ובדיקות, ובפרט ALM, CICD, DevOps, Agile, ומספקים פתרונות בתחום, כולל הטמעה של כלים מובילים. אנחנו גם החברה שמייצגת את גיטלאב בארץ, וגיטלאב הוא מוצר המספק פתרון לניהול מחזור חיי פיתוח תוכנה, מקצה לקצה, ובעקבות כך אנחנו נשאלים לפעמים את השאלה הבאה, האם גיטלאב תומך ב-Agile ומספק פיצ'רים המאפשרים עבודה אג'ילית? אז לפני כשנה החלטנו לרכז את הידע ולהפוך אותו למאמר, וכעת גם עדכנו אותו בהתאם להתפתחויות במוצר ובהתאם לפידבקים על המאמר המקורי, וכידוע, קבלת פידבקים זה חלק חשוב מאוד מעבודה אג'ילית. זהו למעשה מאמר מקיף של מעל 10 עמודים, המציג גם דוגמאות, וכולל גם קישורים רלוונטיים לסיפורי לקוחות שמשתמשים ביכולות האג'ייל של גיטלאב, ואתם מוזמנים להוריד את המאמר בקישור שמופיע כאן בצמוד לסרטון.